המשנה אומרת, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. מה זה גנות ומה זה שבח? לא, זו מחלוקת של רב ושמואל בסוגיה בפסחים. האם גנות זה עצם העבדות, עבדים היינו לפרעה במצרים, והשבח הם כן, כמובן, ויוצאנו השם אלוקינו משם, זה החירות משעבוד מצרים, או שהגנות היא מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, וצריך עוד לדון מה זה אותה עבודה זרה שעבדו אבותינו, באיזה תקופה וכו', אבל לא בטוח שנדון בזה במסגרת הזאת. וכמובן, ואתה קרבנו המקום לעבודתו. אלה, זה הגנות וזה השבח, כשהשיטה אחת מתמקדת בצד הפיזי של החירות, היינו עבדים כרגע בני חורין, מה שהילדים בגן בעצם שרים, עבדים היינו, אתה בני חורין, וכמובן המוקד השני הוא המוקד הרוחני, המשמעות של יציאת מצרים, שאומנם אבותינו היו עובדי עבודה זרה, אבל בזכות יציאת מצרים, בהוציאך את עם מצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, ויוצאים לעבודת השם. אז זה כמובן, זה המוקד. זה או המוקד של השחרור, החירות הפיזית, או המוקד של החירות הרוחנית. אבל בשני המוקדים האלה צריך להתחיל בגנות ולעבור אל השבח. ולמה זה כל כך חשוב להתחיל בגנות ולסיים בשבח? אז זאת באמת שאלה שמטרידה מאוד, למה להתחיל בגנות? מה העניין שלנו? בוא נדבר על החירות, בוא נדבר על החירות הפיזית, בוא נדבר על החירות של לעמוד תחת ההר ולקבל תורה. לכאורה זה הדבר הכי מתבקש. מה העניין שלנו בנבירה באותה גנות? וגם לא כל כך ברור למה עבדות זה סוג של גנות. צריך להבין גם מה הגנות של עבדות. אני מבין שזה גנאי להיות עבד, לא הכי נחמד להיות עבד, אבל למה אנחנו צריכים להדגיש את הדברים האלה? נדמה לי שניתן לדבר על שתי תשובות עיקריות. תשובה אחת מקובלת ומוכרת, נדמה לי שהמהר"ל בגבורות השם עומד על כך, אבל אני חושב שהיא מעבר לזה, היא מופיעה בכמה וכמה היבטים, כמה גלים. בואו יצאנו לפני שבוע, 10 ימים מפורים, אז אני מזכיר, הטור שואל למה יש תענית אסתר בערב פורים. אז מסביר הטור שיש תענית אסתר בערב פורים כדי להדגיש, כן, רק מתוך החושך, אז אתה יכול לראות את האור ואת ההצלה הגדולה. ולכן אי אפשר לגשת לפורים ככה סתם, אלא ניגשים לפורים מתוך זה שחווים מחדש את חוויית הצרה ואת שעת המשבר, ואז מתוך שעת המשבר אתה יכול לציין בצורה יותר משמעותית את הגאולה. תראו בימינו מה שיש לנו ביום הזיכרון שמכין לקראת יום העצמאות. הוא לא מכין לקראת, אבל הוא ודאי מבוא ליום העצמאות, כדי שנדע שבדמי, בדמי חיי, בדמם ובמותם ציוו לנו את החיים, ושעצמאותנו היא לא דבר כזה טריוויאלי ופשוט. אותו דבר גם כאן, יכול להיות שמתחילים בגנות, מתחילים בעבדות, כדי להדגיש ולחוות ולהבין את העבדות הזאת, הן העבדות הפיזית והן את העבדות הרוחנית של עבודה זרה, כשמתוכה בעיקר רוצים להדגיש כמובן את השבח, אבל העבדות הזאת היא נקודת המוצא שממנה אפשר לדבר על העניין הזה. זה לדעתי הסבר אחד שמיסודו של המהר"ל, והוא הסבר יפה. אני חושב שיש בזה עומק יותר גדול. והעומק הזה, יש הרב קוק בעולת ראייה, אומר רעיון נפלא על הנקודה הזאת, ואני חושב שחשוב לשים לב לנקודה הזאת, שמתחיל בגנות ומסיים בשבע, בכל גנות, כן, יש הצד החיצוני של הגנות הזאת. ויש המשמעות, מה שהגנות הזאת בסופו של דבר בונה לך בעולם שלך. כי בוא נדבר על עבדות. נדבר קודם כל על המישור של העבדות הפיזית. אז להיות עבד זה ממש ממש לא הדבר הכי סימפטי שיש. לא רק, גם לא מצד האדון שמדכא את העבד, אבל גם לא מצד העבד. הגמרא אומרת, עבדה בהפקר, אני חלה זילה, לשכיחה, לפריצה, עבד נמצא תמיד במצבים של פריצות וכו'. ולכן עבדות היא באמת גנות גדולה מצד אחד. אבל מצד שני, בוא נחשוב, אדם שגדל כעבד, כן? מה זה נותן לו לאישיות שלו? מה זה נותן לו לעולם הפנימי שלו? נבין את זה, אנחנו היום חיים בעולם שבו קשה לקבל מרות.
ואנחנו גם נראים כשולטים על העולם, למרות שבימים אלה הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שהשליטה שלנו היא מאוד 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 מוגבלת, אבל עדיין התחושה של העולם בכללותו היא שאנחנו שולטים על העולם. והנקודה הזאת, כשאנחנו יוצאים ממצרים והולכים לקבל את מרותו של הקדוש ברוך הוא, להיות עבד השם, להיות תלוי בקדוש ברוך הוא, להרגיש את תחושת התלות הזאת, השלמה הזאת, המלאה הזאת בקדוש ברוך הוא, אז זימן לנו הקדוש ברוך הוא בשנה הזאת את האירועים, כדי שכולנו מרגישים את התלות, שאין לנו על מה להישען, על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אבל תחושת העבדות הזאת היא משהו שבנוי בשורש נשמת האומה שלנו, וזה בעצם מה שמאפשר לנו אחר כך באמת להיות גם לחוש תחושות של עבדות, כמו שאומר הפסוק בתהילים, כי הנה חייני עבדים ליד אדוניהם, כי הנה שפחה ליד גבירתה, כי הנהננו לשם אלוקנו עד שחוננו. זאת אומרת, הנקודה הזאת היא נקודה משמעותית בבניין. לכן ההתחלה בגנות בעצם נועדה לעצב את דמותו של עם ישראל, כן? שאומנם הוא היום הוא עם של בני חורין, אבל העם של בני חורין הזה גם יודע לקבל מרות, גם יודע לחיות ולהיות בתוך עולמו של הקדוש ברוך הוא כמי שנתון למרות, והחינוך הזה לקבלת מרות הוא חינוך יסודי וחשוב לצל כל אדם. זאת נקודה אחת. לגבי השאלה של מתחילה עובדה עבודה זרה יאהב אותנו, גם שם יש מקום לדבר, כי לכאורה אפשר להדין, למה אני צריך להזכיר שאבותינו היו עובדי עבודה זרה? למה זה חשוב כל כך עבודה זרה? צריך להבין, הרמב״ם בתחילת הלכות עבודה זרה, כן? כשהוא מתאר את כל ההיסטוריה, איך בני אדם הגיעו לעבודה זרה, והוא הסביר שבני אדם בעצם חיים את העולם, חיים את ההוויה, חיים את המציאות. כשחיים את המציאות ורואים כל מיני תופעות בטבע, אדם צריך להיות מחובר לטבע. אם אדם יהיה לגמרי, לגמרי איזה שוק של מין חצי מלאך, שהוא לא זה, והוא יהיה רק באיזה אמונה מופשטת, בוא נגיד, אם אדם היה מאמין רק בקדוש ברוך הוא, שעליו מדבר הרמב״ם בלחוץ לסודי התורה, שהוא איזה מין לא זה ולא לא גוף ולא זה, ואי אפשר להגדיר אותו וכו'. זה משהו מאוד מאוד אבסטרקטי, מאוד מאוד מופשט, שקשה מאוד בכלל להתחבר אליו. ואז יכול להיות, אדם יכול היה גם לצמוח, או עם יכול היה לצמוח כעם שהוא בעצם מאוד מאוד, הייתי אומר, סוג של אוטיסט לכל הסביבה, לכל המראות היפים שבסביבה. בעבודה זרה יש הרבה התייחסות לטבע, לכוחות שפועלים בטבע. והדבר הזה, נכון שיש שם טעות, נכון שאתה מייחס להם כוחות, ואתה מייחס להם כל מיני דברים, אבל הדבר הזה, היכולת לפתוח את המבט המגוון לעולמות גדולים, גם אחר כך כשאתה בא והופך להיות עובד השם, כן? אז אותן תכונות, אותן יסודות של ההתבוננות בבריאה, ההתבוננות במציאות, ההוויה הזאת, לראות את צבעי היפים של הבריאה, לראות את הגוונים השונים של מה של מה שקורה בעולמו של הקדוש ברוך הוא, אלה דברים, כן, שאחר כך עוזרים לנו גם בעבודת השם, גם בבניית היכלות יפים, בבניית עולמות אסתטיים שלנו וכו'. כמובן מתוך ייחוס מלא לעבודת השם, בלי היסודות של הטעות, אבל היסודות האלה של להתבונן במפעליו של הקדוש ברוך הוא, באותה בריאה, באותם כוכבים ומזלות, כי ירא שמך, מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, כשאני מסתכל בכל זה באווירה משמעותית, אז זאת הנקודה שבעיניי, היא לכן חשוב להתחיל בגנות ולסיים בשבח, כי השבח שלנו, כן, הוא שאנחנו לוקחים את הגנות הזאת שממנה התחלנו ובונים איתה נדבך וקומה משמעותית בעולם עבודת השם שלנו. ומה זה הלילה הזה אם לא הלילה שבו אנחנו בעצם עם הדורות הצעירים, עם הבנים, וזה הלילה שאנחנו בעצם באים לבנים הצעירים ואומרים להם, רבותיי, אתם עכשיו מקבלים את המשימה ואת התפקיד, כן? להוביל את העם הזה גם אל הדור הבא וגם אל הדור הבא. והדבר הזה שהוא בנוי על אותם יסודות, שלקחת כל דבר, כל ניסיון שצברת בחיים, שום דבר הוא לא לבטלה, תיקח אותו ותבנה איתו עולמות של עבודת השם, זה דבר גדול ונשגב. מתחיל בגנות ומסיים בשבע. תודה רבה. פסח שמח.